ריפייס, תוכנה מדהימה שמאפשרת אפקטים של החלפת פנים ועריכת וידאו. החלפת פנים, Swap Faces. אני אעלה את התמונה. אני אעלה תמונה של המונליזה. פה צריך להעלות את התמונה שאנחנו רוצים להחליף את הפנים של המונליזה. אני אעלה תמונה של ביידן. ופה אני אלחץ Swap Faces, וזאתי תהיה התוצאה, וניתן לראות שהפנים של ביידן החליפו את הפנים של המונליזה. Restyle Videos. פה אני אעלה את הוידאו שאני רוצה. כאן בוחרים את הסטייל שרוצים להשתמש בו. פה אני אלחץ ואני אוכל לראות את כל הסטייל שקיים. יש כאן המון סוגים. אני אראה לכם דוגמה שהכנתי. אני השתמשתי בסטייל של ואן גוך. Animated Photos. אני אעלה את התמונה. אני אעלה תמונה של אלברט איינשטיין. הוא מעלה את התמונה, ופה צריך לבחור איך אנחנו רוצים שהוא ידבר או ישיר. Your birthday, your birthday, your birthday, happy birthday. Stranger things can never change your mind. I gotta take it on the other side. Take it on. That you've gotta make your own kind of music. Sing your own special song. Make your own kind of music. אני בחרתי בזה. Nothing gonna break my stride. Nobody gonna slow me down. Oh no, I've got to. אראה לכם דוגמה. Nothing gonna break my stride. Nobody gonna slow me down. Oh no, I've got to keep on moving. Ain't nothing gonna break my stride. I'm running and I won't touch ground. Oh no, I've got to keep on moving. אם אהבתם את הסרטון, הירשמו לערוץ, סמנו לייק